בטוב גמור. בהצלחה עצמך. שלום עליכם, כל הציבור הקדוש. פרשת השבוע, פרשת מטות. מטות מסעה. פרשת השבוע, פרשת מטות מסעה. הפרשיות האחרונות של ספר במדבר. יש לנו בפרשת מטות את העניין של בני גד ובני ראובן. ומקנה רב היה לבני גד, לבני ראובן ולבני גד עצום מאוד. היה להם הרבה מקנה. ויראו את עץ ארץ יעזר ואת ארץ גלעד, והנה המקום מקום מקנה. רצו בני גד ובני ראובן לקבל חלק ונחלה דווקא בעבר הירדן. אז התורה מסבירה מה היה הטעם, וגם הם הסבירו את עצמם. הם באו למשה ואמרו, ארץ מקנה ולעבדיך מקנה, אם מצאנו חן בעיניך יותן את הארץ הזאת לעבדיך לאחוזה, אל תעבירנו את הירדן. למעשה היה להם גם מחשבות יותר עמוקות. בברכה של משה רבנו לשבט גד, וירא ראשית לו כי שם חלקת מחוקק ספון. והיה ראשית לו, הם ראו את ראשית הכיבוש של ארץ ישראל, ארץ בני גד ובני ראובן, עבר הירדן, ואת זה הם רצו לנחלה. אבל שם משה רבנו מסביר למה, כי שם חלקת מחוקק ספון. הם ראו שמשה רבנו ייקבר שמה, והם רצו שאחוזת נחלה שלהם תהיה דווקא במקום שקבור משה רבנו. אז היה להם גם סיבות טובות. מכל מקום הם ניגשו לפני משה ולפני אלעזר הכהן וביקשו ארץ לקבל חלק בעבר הירדן. משה רבנו נתן להם על כך שיחת מוסר. למה האחיכם יבואו למלחמה ואתם תשבו פה? מה? כולם יצאו למלחמה על ארץ ישראל ואתם תשבו פה. אז אומר להם, מה יצא? יצא שאתם כאילו מפחדים מהמלחמה ולא רוצים להיכנס. ולמה תניעון את לב בני ישראל מעבור את הירדן? אל הארץ אשר נתן להם השם, הרי כה עשו אבותיכם בשולחי אותם מקדש ברנע לתור את הארץ, ומספר להם איך המרגלים הלכו וקלקלו וחזרו וקיררו את העם, ציננו אותם, הורידו להם את המוטיבציה, גרמו להם לפחד, ועל ידי ככה הקדוש ברוך הוא השאיר את עם ישראל במדבר 40 שנה. הוא אומר להם, אתם רוצים מהדורה חוזרת, עוד צער, עוד עיכובים, למה ככה לעשות? אש להבה. ואז ויגשו אליו ויאמרו, גדרות צאן נבנה למקננו פה וערים לטפנו, ואנחנו נחלץ חושים לפני בני ישראל. אנחנו לא נשב פה. אנחנו התכוונו, או שהם חזרו בהם, יש לדון, האם הם קיבלו ממשה רבנו את התוכחה ושינו את התכניות, או שהם רק מגלים מה הם חשבו מההתחלה. אבל הם אומרים, מה נעשה בפועל? אנחנו מקבלים על עצמנו שאנחנו נחלץ חושים. אנחנו ניכנס ואנחנו נאבק. ואנחנו נלחם, אנחנו נעבור לפני כולם. אנחנו נעבור, איך כתוב, גד גדוד יגודנו והוא יגוד עקב. אנחנו ניכנס לפני כולם, אנחנו נלך לפני כולם, ונלחם כמו כולם. ביקשנו לקבל את האחוזת נחלה, כדי שאת המקנה ואת הרכוש, ואת הבנים ואת הבנות, הילדים, אותם אנחנו נשאיר פה, אבל אנחנו הולכים עם כולם. ואז משה רבנו עשה להם את מה שמפורסם היום, תנאי בני גד ובני ראובן. הוא עשה להם על פי השם תנאי. ויאמר עליהם משה, אם תעשו את הדבר הזה, אם תחלצו לפני השם למלחמה, ועבר לכם כל חלוץ, ונכבשה הארץ לפני השם, וייתם נקיים מהשם ומישראל. ואז, והייתה הארץ הזאת לכם לאחוזה לפני השם. ואם לא תעשו כן, הדבר ראשון זה חטא. ולא יקבלו. זה תנאי בני גד ובני ראובן, שהוא התנה אותם בפירוש, אם כן תקבלו, ואם לא, חטאתם לשם ולא יקבלו חלק וכו'. ואז הם קיבלו על עצמם, אנחנו נעבור חלוצים לפני השם וכו' וכו'. ואז הוא נתן להם באמת את הארץ, וזה היה נתינה, הם קיבלו את זה מיד. אבל זה נתלה בתנאי. זה המושג של לתת מתנה על תנאי.
את המתנה עושים עכשיו, אבל זה תלוי בדבר עתידי, שכשיוקיים התנאי, אז יתברר אם זה חל או שזה לא חל. וכך גם כתוב בספר יהושע, שהם באמת ככה עשו. והם נשארו, הלכו, השאירו את המקנה ואת הבנים ואת הבנות בעבר הירדן, ואת הנשים, והם נכנסו חלוצים ועברו ונלחמו. כל מה שצריך, כל 14 שנה של כיבוש וחילוק, הם עמדו לימינו של יהושע בן נון. וליוו אותו אחר כך גם את הבית שלו, ורק אז חזרו לעבר הירדן, למקום שלהם, לקבל את אחוזת הנחלה שלהם. המשנה במסכת שקלים, פרק ב' משנה ב', אומרת המשנה, אין התורם נכנס, לא בפרגוד חפות ולא במנעל, לא בסנדל ולא בתפילין ולא בקמיה. התורם, מה זה התורם? כל עם ישראל היו מביאים כל שנה מחצית השקל. מחצית השקל. בני ירושלים היו מביאים מחצית השקל. הארצות הרחוקות מצרפים שקלים ודרכונות, ואחר כך עושים מטבעות של זהב, ושולחים למדינת הים, שולחים עד שמגיע לכאן, היה מכניסים ללשכה און עתק של כסף. והתורם נכנס, ותורם בגימל פרקים בשנה ומרים, חלק שם את זה בקופות, ומשם לוקחים את הקורבנות ציבור, כל הקורבנות ציבור של השנה, מביאים מהכספים החדשים של כל שנה ושנה. עולת חודש בחודשו, כל שנה מחדשים מחדש בניסן, תורמים כל עם ישראל ותורמים את הלשכה ג' פרקים כדי להביא. כשהתורם נכנס לתרום, אסור לו להיכנס עם חלוקים שיש בהם כיסים, או אפילו לא במנעל, לא בדברים שאפשר להכניס שם כסף. למה? כי אנשים, הלב שלהם נחשף לכסף. כמו שכתוב בגמרא, גזל ועריות נפשו של אדם מחמת דתן. אנשים, כסף מדבר אליהם. ואז הם עלולים לחשוד בו. להגיד, הוא נכנס ללשכה, אם ראיתם את הכיסים, ראיתם את זה, הוא את המטבעות זהב הכניס ככה בתוך הנעליים. הוא נכנס בידיים נקיות כדי לא לבוא לידי חשד. אומרת המשנה, למה? שמה יעני ויאמרו מעוון הלשכה איני. או שמה יעשיר ויאמרו תרומת הלשכה ישיר. המצבים הכלכליים של הבן אדם משתנים. אם הוא יהיה מחר עני, אז כולם יגידו, אתם יודעים למה הוא נהיה עני? הוא שם בנעליים כסף מתרומת הלשכה, הוא חשב להיות פיקח. אז בגלל העבירה הזאת, הקדוש ברוך הוא עשה אותו עני. או אם למחרת הוא יהיה עשיר, אז יגידו, נו, מה השאלה? בטח הוא נהיה עשיר. הבן אדם לקח כסף. לכן הוא נכנס בצורה שלא נותנת מקום לחשד. אומרת המשנה, שאדם צריך לצאת ידי הבריות כדרך שהוא צריך לצאת ידי המקום, שנאמר, והייתם נקיים מהשם ומישראל. משנה לומדת מהפסוק שלנו דין, הלכה. אדם לא מספיק שהוא יהיה צדיק כלפי שמיה גליה, אלא צריך שהוא יהיה נקי בפי הבריות. כתוב, וייתם נקיים מהשם ומישראל, ואומר, ומצ חן ושכל טוב בעיני אלוקים ואדם. זאת אומרת, אדם צריך למצוא חן ושכל טוב גם בעיני אדם, מה צריך? איך דוד המלך אמר? מי לי בשמיים, ואמך לא חפצתי בארץ, אתה איתי, הקדוש ברוך הוא איתי, שומר עליי, מתייחס אליי, מנהיג אותי, מנהל אותי, אני לא צריך לא מלאכים שיעזרו לי, ולא אנשים בארץ שיעזרו לי, מי לי בשמיים, ואמך לא חפצתי בארץ. אבל כן צריך למצוא חן ושכל טוב בעיני אדם. למה? לא כדי שהוא יעזור לך, לא כדי שהוא יפרגן לך, לא כדי שכשתצטרך משהו הוא ייתן, לא כדי שהוא יוכל להפעיל לך פרוטקציה, אלא כדי שהוא לא יבוא לחשוד בך. אדם צריך שלא יחשדו בו, ילפו אותה, ויתם נקיים מהשם ומישראל. למעשה, יש עוד עבירה חמורה מאוד, שהיא נקראת חילול השם. זה עכשיו הדף היומי, סיימו השבוע, מסכת שומה, ישמחו השמיים ותגל הארץ. השם נקרא את הסוף, חילול השם, אומרת הגמרא, איך ידע מחילול השם? זאת אומרת הגמרא, כמה דוגמאות. אבל אחת מהדוגמאות, כל מקום, מי שאומרים עליו, השם ימחול לו, זה הבן אדם, אז הוא מחלל שם שמיים. אז סתם צריך להיזהר לא לעשות חילול השם. זה איסור חמור. אבל כאן מדובר אפילו על אדם, לא כזה מכובד,
שאם הוא יעשה עבירות, לא יגידו, אוי, זה לא חילול השם, זה חילול... הוא לא איש שמוחזק לטוב. אף על פי כן, הוא צריך להיזהר, והייתם נקיים מהשם ומישראל. יש כאן חידוש בדרשה הזאת. הפשטות, מה זה והייתם נקיים מהשם ומישראל? מה פשט הפסוק? והייתם נקיים מהשם ומישראל, הכוונה כך. משה רבנו הזהיר אותם, הוא אומר להם, תראו, לא להיכנס לארץ ישראל, זה שתי עבירות, זה לא עבירה אחת, זה שתיים במחיר אחד. דבר ראשון, זה עבירה כלפי שמיא. הקדוש ברוך הוא נותן לכם את הארץ, יפתח לכם את הארץ, הוא בא לתת לכם את הארץ. לא להיכנס לארץ, לא לבוא להילחם עם כולם, לא לעשות מה שקדוש ברוך הוא מצווה, זה עבירה כלפי שמיא. ודבר שני, זה עבירה כלפי ישראל. הם כולם נלחמו וכבשו את עבר הירדן. אז אתם לוקחים את זה עכשיו, והם נלחמו איתכם, לא נלחמתם שם לבד. כולם נלחמו עם סיחון ואוג. נלחמו וכבשו. אתם את זה לוקחים לבד, ולהם אתם שולחים אותם להילחם הלאה לבד. זה לא צודק. כולם נלחמים על כל ארץ ישראל, ואז כולכם מקבל את הנחלה שלו. זה עוולה. אם אתם לא תעברו חלוצים, זה עוולה כלפי עם ישראל. יש כאן עבירה למקום, ועבירה שבין אדם לחברו. אז מה שאומר משה רבנו, אם תעברו את הירדן, ותעברו חלוצים, והייתם נקיים מהשם ומישראל, גם תצאו ידי חובת כלפי שמיא, לעשות את הסיבוי של הקדוש ברוך הוא, לעבור להילחם בארץ, וגם בין אדם לחברו, תלחמו ותכבשו יחד איתם, כמו שהם כבשו לכם את החלק שלכם, אתם גם כן תלחמו איתם, לכבוש את החלק שלהם, אז תקבלו. אבל הגמרא כאן, המשנה כאן מוציאה את ההלכה הזאת בידי פשטה. את הפסוק היא דורשת דרש. אומרת המשנה, והייתם נקיים מהשם, זה כלפי שמיא. ומישראל, זה שלא ידברו עליכם לעז. שלא יבואו לדבר עליכם לעז. זה דרשה מחודשת, צריך להבין את הצורה של הדרשה. פה זה, הוא דיבר איתם שהם לא יעשו באמת עבירה. לא שהם לא ייראה שהם יעשו עבירה, אלא הוא דיבר איתם שהם לא יעשו עבירה. הדרשה פה היא דרשה מחודשת, אולי בהמשך נראה לנסות להבין את הדרשה הזאת. האמת, בגמרא עוד יותר קיצוני. הגמרא במסכת ברכות בדף למד א' עמוד ב' אומרת הגמרא, כמה הלכתא קבירתא איכא למילף מקרא את דחנה, יש הרבה הלכות מהסיפור של חנה ואלי, יש ללמוד הרבה הלכות. אחד מההלכות שהגמרא דורשת, כתוב שחנה אמרה לו, לא אדוני, כי אישה קשת רוח אני, ויין ושחר לא שתיתי. מה היית צריכה להגיד את זה? אומרת הגמרא מכאן שהנחשד בדבר צריך להודיעו. יש הלכה. אדם שחושדים בו, הוא צריך להודיע, תדעו לכם אני נקי. מה הרעיון? גם זה כנראה מהפסוק. והייתם נקיים מהשם ומישראל. גם אל תעשה דברים שיחשדו בך, וגם אם בטעות חושדים בך, אתה צריך לבוא ולנקות ולהגיד שזה לא נכון. זה הלכה. אבל על כל פנים, השאלה איך דורשים את זה כאן מהפסוק. יש בגמרא, בפרק במה מדליקין, גם כן עניין של חשד. הגמרא, במסכת שבת, בדף חף ג' עמוד א', אומרת, אמר רבונה, חצר שיש לה שני פתחים, צריכה שתי נרות. אדם שיש לו חצר, אז מדליק את הנר בפתח החצר, נר חנוכה, נר חנוכה. אומרת הגמרא, אמר רבונה, אם יש לו שתי פתחים לחצר, הוא צריך להדליק נר חנוכה גם בפתח הזה וגם בפתח הזה. למה? אומרת הגמרא, טעמה משום חשדה. אם הוא ידליק בפתח אחד ולא ידליק בפתח השני, יש אנשים שיעברו רק בפתח השני, ויגידו, הנה, אתם רואים? הוא לא ידליק נר. אז צריך להדליק נר בשביל החשד, כדי להוציא את עצמו מדי חשד. אומרת הגמרא, ומינה תאמרה דחשינה לחשד. מי גילה רע זה? מי אמר שאדם צריך לחשוש לחשד? מעניין, אז למה הגמרא לא מביאה את הילפותה? כתוב בפסוק, והייתם נקיים מהשם ומישראל. והמשנה אומרת מכאן שאדם צריך לצאת ידי חובת הבריות. הגמרא לא. הגמרא אומרת, דתניה אמר ריבי שמעון. מעניין, זה הערה. ראיתי שהשבת של מי, ספר על מסערת שבת, מאיר את זה. מינה תאמרה דחשינה לחשד דתניה, אמר ריבי שמעון. בשביל ארבעה דברים אמרה תורה להניח פאה בסוף שדהו. כשאדם קוצר, ובקוצריכם את קציר ארציכם, לא תחלה פאת שדך
לקצור. לעניים ולגר תעזוב אותם. צריך להשאיר פאה. את סוף השדה צריך להשאיר לעניים. מה הדין אם הוא השאיר מההתחלה? גם טוב. אבל צריך, התורה העמידה את המקום להשאיר בסוף. למה דווקא בסוף? אומר רבי שמעון, ארבע סיבות יש למה דווקא בסוף. א', מפני גזל עניים. מה הכוונה גזל עניים? זאת אומרת, הכוונה שהוא לא יבוא ויחפש זמן שבהם העניים לא נמצאים, ויגיד לבנות לו, תשמע, אני רואה שאף אחד לא פה, בוא תיקח את הכל. יש לו קרוב משפחה עני, הוא יחפש מתי העניים לא נמצאים, ויגיד לה, תבוא, זה גזל. להעדיף עני אחד מאשר העני אחר, זה גזל עניים. ולכן אמרה התורה שישים את זה בסוף, שאז הוא לא יכול לקרוא כשהוא גומר. או סיבה מפני ביטול עניים. עניים כל הזמן יחכו, אם אין זמן קבוע מתי הוא משאיר, כל הזמן, ואז הם לא יוכלו, הוא מבטל להם את הזמן. ומשום בל תחלה, אומרת הגמרא, זה הטעם האחרון שם, לא יהיה אנשים שלא ישאירו. כדי שלא יהיה אנשים שבאמת יגידו אחר כך, בסוף הם לא ישאירו. ומפני החשד. והגמרא מסבירה מה זה מפני החשד הברייתא, שלא יהיו עוברים ושבים אומרים, תבוא מהרה לאדם שלא יניח פאה בשדהו. אז זה הגמרא מצא מקור לזה שאדם צריך שלא יחשדו בו. זה פלא פלאים. יש משנה במסכת שקלים בפרק ב', משנה ב', הרגע הזכרנו. אז אולי בגלל שהכל זה אסמכתא, אז הגמרא מצא עוד משהו. זה קשה. אולי צריך לחלק בין חשד של עבירה לבין חשד של ביטול עשה. האדם שלא הניח מתנות עניים, הוא ביטל עשה. הוא לא עשה עבירה בקום ועשה. והייתם נקיים מהשם ומישראל, זה שלא יחשדו בכם שאתם עושים עבירה. אבל לבטל עשה, זה פלא. גם שם זה קצת, הייתם נקיים. זה פלא. למעשה, זה פלא גדול. הגמרא לא מביאה את המשנה הזאת, וצריך להבין למה. אבל כל פנים, המשנה כן למדה, מביאיתם נקיים מהשם ומישראל, לכאורה, זה אסמכתא, כי פשט הפסוק בכלל לא מדבר על העניין הזה. אבל אני חושב שאולי אפשר להסביר אדרבה, אדרבה ואדרבה. המשנה זה עומק הפשט של הפסוק. בני גד ובני ראובן, כשהם באו להגיד למשה רבנו, שהם כן יעברו את הירדן. והם לא יישארו בעבר הירדן. אז הם לא רק אמרו שאנחנו באמת נעבור עם כל עם ישראל. הם אמרו עוד משהו. הקראנו מקודם. ויענו ויגשו אליו ויאמרו, גדרות צאן נבנה למקננו פה וערים לטפנו, ואנחנו נחלץ חושים לפני בני ישראל. אנחנו לא נעבור עם כולם. אנחנו ראש הגדוד. כל אחד יודע במלחמה לצאת הקשה ביותר או המפחיד ביותר, המסוכן ביותר, צריך יותר מסירות נפש, זה אלה שיוצאים ראשונים למלחמה. כמה שיותר אחרונים יכולים לברוח. אם יש במלחמה מפלה, מי נופל? הנמצאים שנמצאים בחזית. בני גד ובני ראובן התנדבו לצאת חלוצים לפני בני ישראל. טוב. אז יכול להיות שזה היה התנדבות. כיוון שחשדו, הם נחשדו בדבר, אז הם החליטו לא רק לצאת עם עם בני ישראל, אלא לצאת בראשי הגדוד. אבל השאלה, שגם משה רבנו, כשהוא חוזר ומתנה איתם את התנאי, אז הוא גם חוזר על מה שהם אמרו. הוא לא אומר להם, אם תצאו עם כל ישראל ותבואו למלחמה, וזה אז, לא, אומר להם אותו דבר. אם תעש, ויומר עליהם משה, אם תעשון את הדבר הזה, אם תחלצו לפני השם למלחמה. אז דבר ראשון הוא אומר להם, תחלצו לפני השם למלחמה, אבל הוא מוסיף, ועבר לכם כל חלוץ את הירדן. אתם תהיו הראשונים, עד הראשונות היבב מפניו. אז למה? וגם הם אחר כך, בתנאי, למה הם צריכים לעבור חלוצים? למה הם צריכים להיות הראשונים? למה הם צריכים להיות בראש הגדוד? מילא שהם מתנדבים לעשות את זה, בסדר. אבל למה זה נכנס בתוך הרשימה של התנאים? למה זה חלק מהתנאי שאם הם לא, הם צריכים דווקא לעבור חלוצים ראשונים? למה? יכול להיות שזה מה שמשה רבנו אומר להם. ועבר לכם כל חלוץ ונכבשה הארץ והייתם נקיים מהשם ומישראל. הפשט הוא כך. אם בני גד ובני ראובן לא יעברו ראשונים,
אלא הם יעברו כל פעם במקום אחר. אז כשעם ישראל יצא למלחמה, איפה פני גד ובני ראובן? הם באו? הם לא באו? אני רואה אותם, אני לא רואה אותם, תשמע, הם מאחורה, הם... יהיה כל הזמן חשד. כי סוף סוף הם כבר קיבלו את הנחלה שלהם. הם עכשיו נלחמים כמו צבא מתנדב. הם כבר יש להם את האחוזה שלהם בעבר הירדן. המשפחה מסודרת, הילדים מסודרים, הנכסים, יש להם בתים, יש להם... גמרנו. עם ישראל כולו נמצא במצב שהם יושבים באוהלים עם המשפחות, אין להם מקום מסודר, הכל בלי מקום, צריכים מקום, אז הם הולכים להילחם. אבל יש פה גם אנשים שהם מסודר כבר להם. אז במשך כל מלחמה ומלחמה, אנשים, במשך הקרב בעצמו, ישאלו את עצמם, הם נמצאים? הם לא נמצאים, הם באו, בסוף לא באו, בסוף כן באו. יבואו לידי חשד. בני גד ובני ראובן, זה מה שהם באו לומר. משה רבנו לא הזהיר אותם רק, אתם לא בסדר. השם אמר לצאת למלחמה, ואתם לא יוצאים למלחמה. משה רבנו אמר להם עוד משהו. מה הוא אמר להם? ולמדת הניעון את לב בני ישראל מעבור אל הארץ אשר נתן להם השם. בשביל לענות על הטענה הזאת, לא מספיק שהם יגיעו, נצא עם כולם. נצא עם כולם? לא כולם יראו, לא תמיד יראו, לא תמיד יאמינו שאתם נמצאים בקרב, השדה גדול. לכן הם הבטיחו, אנחנו ראשונים, אותנו תמיד יראו. אנחנו עוברים חלוצים, אנחנו נעבור לפני עם ישראל. אנחנו החלוצים, אנחנו הראשונים. זה מה שאומר להם משה רבנו. ונכבשה, אם תעברו חלוץ, אם תחלצו לפני השם למלחמה, ועבר לכם כל חלוץ ונכבשה, ואחר תשובו והייתם נקיים מהשם ומישראל. לא רק תהיו נקיים כלפי שמיה, שאתם באמת עוברים ונלחמים כמו שהשם ציווה, אלא באמת תלחמו בצורה שזה יהיה ניכר, שיראו אתכם, שאתם תמיד בראשי הגדוד. זה הכוונה, והייתם נקיים מהשם ומישראל. לפי זה יוצא שהמשנה במסכת שקלים זה לא דרש, זה פשט. זה הפשט של הפסוק. אנחנו הסברנו בהתחלה שהפשט של הפסוק, והייתם נקיים מהשם, שתעשו את הציווי שלו להילחם, ומישראל, שכיוון שהם נלחמו בשבילכם, אתם צריכים גם להילחם בשבילם, בן אדם לחברו. אבל המשנה במסכת שקלים מסבירה יותר. והייתם נקיים מהשם ומישראל, זה הפירוש. למה? ועבר לכם כל חלוץ. למה הם צריכים לצאת ראשונים? אז אם אלה מפה באמת לומדים שאדם צריך לנקות את עצמו מפני החשד גם ביחס לחברו. לא מספיק מהשם שבאמת הם יעשו מה שצריך. שציווי השם. ודבר שני, שידעו כולם שהם עושים את מה שצריך. אדם לא מספיק שהוא יהיה צדיק. אין עניין שאדם יפרסם את המעשים שלו ויחזיק את עצמו כצדיק. אבל כן, אדם צריך להיות בחזקת נקי. יש לנו צדיק ויש לנו נקי. צדיק, אדם בעל דרגה, אדם לא צריך לפרסם את הצדקות שלו. עד רבה, מה טוב? יגיד לך אדם מה טוב, ומה השם אלוקיך שואל מעמך, עשות משפט ועבד חסד ועצני הלכת עם אלוקיך. אדם את העבודה שלו מהקדוש ברוך הוא, בינו לבין הקדוש ברוך הוא. אבל זה צדקות, דרגה, מעלות, תורה, שאני אומר אותו כמה אתה יודע, אני לא יודע, מסכת, מותר לשקר אפילו בזה. אבל נקי? בן אדם צריך להיות נקי גם ביחס לבריאות. צריך להראות לאנשים, אסור שבן אדם יחזיק את עצמו כאדם לא נקי. זה מוריד את המפלס של המתח. גם הוא, אתם ראיתם, גם הוא. זה לא, זה אסור. אדרבה, בן אדם צריך להחזיק את עצמו, קודם כל צריך להיות באמת נקי. לא מדברים פה להיות חס וחלילה אדם שאין תוכו כברו צבוע. מדברים פה על אדם, קודם כל, ויתם נקיים מהשם. אבל אל תשאירו את זה רק בינכם לבינו. ויתם נקיים מהשם ומישראל. אדם צריך לפרסם את הנקיות שלו. ואפילו אם אדם חשדו בו, הוא צריך לברר ולהגיד, תדעו לכם רבותיי, לא נעים לי, אבל תדעו לכם, זה לא נכון מה שחשדו בי. זה לא נכון. אדם צריך לנקות את עצמו מן החשד, כך מבואר, ולפי מה שאנחנו אומרים, זה ממש הפשט הפשוט כאן של הפסוקים. אם לא יאמרו לו, מאיפה הוא ידע? אבל זה, יש חיוב להוכיח, ואחרי ש... כל יבא בעשר. כל מה? יבא בעשר. הוא קם בנץ, אבל הלך למקומות הקיים. קשה לפרסם כאלה דברים. זה האדם מפורסם. חפצת כך, הוא שן היה אומר, פעם אחת הוא קם לא ותיקין, הוא התפלל יחיד. הוא אומר, זה חילול השם
שהוא יגיע, לא ותיקין, זה חילול השם. חפץ חיים פעם נכנס לבית כנסת, ישר הוא הגיע בסוכת דזמרה, הוא נתן דפיקה, ככה מסעד, נתן דפיקה ואמר שאמרתי כבר את כל הקורבנות והגעתי עד למקום פה, אני לא מדליק. הוא ידע, אם אנשים יראו אותו מתפלל כאילו בדילוגים, אז יגידו, בחפץ חיים מדלג, גם לי מותר לדלג. יש דברים שהם בולטים, אבל שאר דברים זה רק לנקות, לראות שלא יחשד בדבר לא טוב. זה לא טוב לחשד בדבר לא טוב. הוא פורש, הוא בוכה על שחשדו. כהן גדול בוכה על זה שחשדו. מה, הוא יודע שזה התופס, ככה אומרים לכולם, ככה זה לכולם, אבל אף על פי כן הוא היה בוכה. לא, זה לא לחשוד בבן אדם. לא טוב לאדם שיחשדו בו, לא טוב לעורר חשד. אנחנו נמצאים בפתח של חודש אב. אנחנו התפללנו כולנו, כל עם ישראל, בחודש, בשבוע שעבר בשבת, שהקדוש ברוך הוא יחדש לנו את החודש הזה לששון ולשמחה. דבר ראשון, באמת, שיהיה לעם ישראל דברים טובים ודברים משמחי לב. מבקשים שהחודש יהפך לששון ולשמחה. במהרה בימינו, כשהגיע משיח צדקנו, אז אנחנו נזכר בכל מה שעברנו בגלות, כל מה שכלל ישראל עבר בגלות, בימים האלה יהפכו להיות ימים טובים וימי ששון ושמחה. זה הלשון של הפסוק, כה אמר השם, צום הרביעי וצום החמישי, צום השביעי וצום העשירי, יהיו לבית ישראל לששון ולשמחה. במהרה בימינו. כמו המצב שלנו בגלות, אז יש הלכה, משנכנס אב ממעטין בשמחה. השנה זה לא בדיוק משנכנס אב, כי השנה אב נכנס בשבת. שבת זה היורצייט של הסבא של הרבה אנשים בעם ישראל, אהרון הכהן. זה היורצייט היחידי שכתוב בתאריך שלו בתורה. ואיפה זה כתוב? פרשת השבוע. ביום הזה אנחנו נקרא על פטירת אהרון עם התאריך, ביום של התאריך, ביום א' אב. אבל זה שבת, בשבת יום קדוש להשם. אבל ממוצאי שבת יש הלכה של ממעטין בשמחה. חז"ל אומרים, כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. סיסו את ירושלים וגילו במסוס כל אוהביה. כן? אלה שאוהבים את ירושלים, אלה שמתאבלים על ירושלים, אלה שהיו צער בירושלים והפכתי אבלם לססון ונחמתי מיגונם. הקדוש ברוך הוא עתיד את אלה שהתאבלו, את אלה שהצטערו על ירושלים, הקדוש ברוך הוא עתיד לבוא ולשמח. המזגים מאוד שונים. הממעטים בשמחה לא שווה בכלל. יש הרבה סוגים של אנשים, הרבה מנטליות של אנשים, הרבה... לכן המצווה הזאת של ממעטים בשמחה היא מצווה אישית. היא לא מצווה ציבורית. כי יש המון סוגי אנשים, וכל אחד אצלו הממעטים בשמחה זה כמו שהוא. ולכן אדם צריך את ההלכה הזאת ללמוד לעצמו, את ההלכה למעשה של זה ללמוד לעצמו. כי חוץ מזה שלא עושים חתונות בחודש אב ולא אוכלים בשר ולא שותים יין, רוב הקהילות בעם ישראל, חוץ מההלכות האלה ולא מה שהם, כל קהילה לפי המנהגים שלה, אבל חוץ מכל ההלכות האלה צריך את הלב, צריך את ההרגשה, את ההליכות הממעטין בשמחה הפרטי שלו, וצריך לעשות את זה. אנשים לא מתייחסים לעצמם מספיק בכובד ראש. אם אני עושה משהו שאין לו משמעות ציבורית, אף אחד לא יודע מה, אני אומר פחות בדיחות, אף אחד לא, זה לא מוחצן, זה לא מובע, זה לא בא לידי ביטוי באווירה הציבורית. אף אחד לא רואה עליי כלום, אז לא עשיתי כלום, לא קיים. ככה אנשים מסתובבים בהרגשה. המשנה ברורה אומר לא שמחים בו כלל, ככה מאירים לי פה. מסביר הסבר הדברים, כתוב ממעטים בשמחה. אז היה נראה כאילו מי ששמח במשך השנה 89%, שורד את זה ל-88, או ב-7, או ב-6, או ב-5, כל אחד לפי מיסת ידו. מה המשתה בורה? לא. ממעטים בשמחה, הכוונה שלא שמחים. אבל ההבעה של זה היא אישית. אין, מבחינה ציבורית, אתה לא יכול ליצור מצב שכולם הולכים שפי עם הפנים קודרות. מה? כן, אתה רואה, זה דברים, לא, זה דברים... אדם צריך לסדר לעצמו, אבל הוא צריך לסדר לעצמו. והשורש של זה, להבין את החשיבות. אני מצטער על ירושלים,
אני מביע אבלות בירושלים, את הקדוש ברוך הוא, זה מרשים. תתפלא לשמוע, מי אתה בכלל, ומה אני, ומה אנחנו, על אף אחד אנחנו לא עושים רושם. אנחנו נלך עם האף למטה, שבוע אף אחד לא ישים לב לזה בכלל. אף אחד לא, הוא כן. יש אדם רגיל לזלזל בבינו לבין עצמו. מילא המצוות שהקדוש ברוך הוא מחייב אותו לעשות. הוא יודע, טוב, אם לא ישרוף אותו בגיהנם, תן לגנין, הוא חייב לעשות. אז הוא מבין שיש לזה משמעות, גם אף אחד לא רואה, הוא עושה. כמובן. אבל דברים שהם בהבעת רגשות, ודברים שהם איזשהו... אז מה יהיה... מה המשמעות? הוא לא... הרי זה דבר שמביא משמעות. הוא חי יותר בצער ויותר בכובד ראש ויותר באכפתיות. אם אין פידבק, אם אין... זה לא ביחס לכלום, הוא לא מרגיש בזה איזשהו טעם. וזה טעות. וזה טעות. צריך לקיים את ההלכה הזאת שכל המתאבל על ירושלים, את הצער ואת האבלות, צריך להכניס בחיי היום-יום. ניהוגים! של צער. הרב בן איש חי אומר, אדם רוצה לבכות לפני הקדוש ברוך הוא באלול, בראש השנה. הוא מרגיש שהוא לא מצליח לבכות. אומר הרב בן איש חי, לפחות שיעשה קול בכי. אתה שומע? שנאמר, כי שמע השם קול בכי. טוב, זה חידוש ענק של הבן איש חי. הפשטות, שמע השם קול בכי, אני בכיתי, והוא שמע את הקול של הבכי. ויבכי יוסף, והקול נשמע, בבכי יש קול. אבל הבן איש חי אומר, לא, קול בכי, הכוונה, אפילו אם הוא לא בוחר, הקול של בכי זה גם משהו. לא תמיד הלב של הבן אדם בידיים שלו, אבל ניהוגים יותר של כובד ראש. צריך שהשבוע הבא יהיה שונה מהשבועות הרגילים בשנה. זה לא שבוע רגיל. אם בעזרת השם יגיע משיח, אז לא צריכים את הדרשות שלי. זה יהיה מאוד מאוד שונה, ויהיה שמחה עצומה, ולא צריכים לזה שום תדרוך. אבל אם נצטרך לנהג את הנהוגים כמו שעשינו בעל 1940 ומשהו שנים האחרונות, אז צריך לשים לב שזה לא ימים רגילים, שזה ימים שאדם צריך להיות יותר בכובד ראש, בצער. יש כאן מצוקה, יש כאן דבר שהוא מטריד והוא מצער, ואנחנו צריכים להביע עליו את הצער ואת הנהוגים של אבלות, כמו שקבעו לנו חז"ל וכמו שבן אדם מרגיש שמתאים לעשות. זה לא פרס של רבי בחיידר. זה לא, הוא מתאבל על ירושלים, אז כשיבנה בית המקדש, פיצוי. פיצוי. הוא יקבל לשמוח עם ירושלים. בכלל, בכלל לא. כל העניינים הרוחניים נבנים על ידי פעולות רוחניות. ירושלים של העתיד לבוא זה רוחני, יותר רוחני ממה שהיה עד היום. מקדש השם כוננו ידיך. בית המקדש האחרון הוא יהיה הרבה יותר שמימי מבית המקדש השני, ואפילו מבית המקדש הראשון, הרבה הרבה יותר רוחני. הרב שלוזינגר זיכרונו לברכה חזר הרבה פעמים על החז"ל, לא כי ירושלים של העולם הזה, ירושלים של העולם הבא. ירושלים של העולם הזה, כל הרוצה לעלות, עולה. אדם בא לרגל, הוא לא התנהג כמו שצריך. הוא עשה הרבה עבירות, רחמנא ליצלן. הוא התנהג לא כמו שצריך. הוא לא... לא, עוצרים אותו בכניסה, אומרים, תשמע, אתה לפי האותיות על המצח שלך, זה לא, אתה לא... אין לך זכות כניסה לבית המקדש. אין דבר כזה. הוא אומר, מה זכות כניסה? חובת כניסה! מה זכות כניסה? אני חייב לבוא. יראה... כל זכורך את פני אדון השם. אין זכויות. אתה רוצה להחזיר אותי בתשובה, אני אבוא לשמוע דרשה. אתה רוצה לתת, אני מוכן. אבל לא לתת לי להיכנס? אין דבר כזה לא לתת לי להיכנס. יש לי כרטיס כניסה כתוב בתורה. יראה כל זכורך. מי השיג לנו את הכרטיס כניסה הזה? מי השיג את האישור לכל יהודי לבוא לראות את פני השם? נו, אברהם אבינו. הוא אחרי עקדת יצחק ביקש בקשה. מי שענה לאברהם אבינו בהר המוריה, מה הוא ביקש? ויקרא אברהם שם המקום ההוא, השם יראה. אשר יאמר היום בהר השם יראה. הוא ביקש שכל עם ישראל יעלה ויראה לבית המקדש. והוא קיבל.
אז אין דבר כזה להגיד, אתה לא עולה. אין לא עולה. עולה ועולה. אבל ירושלים של העולם הבא, אין עולים לה, אלא המזומנים לה. שם זה הולך לפי הזמנה. אדוני, יש כרטיס, קיבלת הזמנה. אם לא, סליחה, אין מקור, אתה לא מוזמן. כך כתוב בחז"ל. איך יוצרים קשר רוחני עם ירושלים של העתיד לבוא? איך יוצרים את הזיקה שיש ביני לבין בית המקדש של העתיד לבוא? אומרים חז"ל, כל המתאבל על ירושלים, זוכר ורואה בשמחתה. תשמע, חביב, לא מקשים ממך הרבה. לא מבקש שתהיה לי פתאום הרב יהודה מועלם זצ"ל, שמי חוש חודש אב תשעה באב כמעט לא היה עם מי לדבר. הסבא שלי. לא היה עם מי לדבר! כל אחד באשר הוא, תשמע, כל זכורך, כל המתאבל על ירושלים, כולם. אבל בוא, תעשה משהו. זה ימים של צער, לא שבת. לא שבת. אבל ממוצאי שבת, זה ימים של צער, זה ימים של רצינות. כל אחד במה שהוא, יכול להיות שאם אחד יתנהג בצורה מסוימת, זה יהיה נקרא שהוא מתאבל על ירושלים. ואם השני יעשה את זה, זה יהיה נקרא לצן, חסר תקנה. למה? כי זה כל אדם לפי הצורת חיים שלו, לפי המנטליות שלו. אנחנו לא באים עכשיו איפה שאתה, במסגרת חיים שלך, בצורה איך שאתה חי, תביע כלפי שמיה משהו של רצינות ושל צער, אבל על חורבן בית המקדש. ריבונו של עולם, זה חסר לי. אני הייתי מאוד רוצה שבמקום שכל אחד יהיה לו את הפלג שלו, ואת ההנהגה שלו, ואת הזה שלו, שכולנו נהיה מאוחדים איתך, עם גילו עם מלכות שמיים, שכל עם ישראל לפלגיו, לשפטיו, עולה פעם ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו, ששם עלו שבטים, שבטי קה, כולם ביחד עולים לבית המקדש, משתחווים לפני הקדוש ברוך הוא, מקבלים קדושה, מקבלים השראה. כמה שנים זה היה? אתם יודעים כמה שנים זה היה? 40 שנה, זהו. שלמה בנה את בית המקדש, דוד המלך, הקדוש ברוך הוא לא הסכים. שלמה בנה את בית המקדש, כל השבטים עלו, הכל היה בסדר, אחרי 40 שנה שלמה המלך נפטר, ופוק. לקח ירובעם עשרת השבטים ולא נתן להם לעלות. לא חוברה ולא כלום. כלום, לא ממש לא כלום, אבל זהו. שכל עם ישראל עלה לבית המקדש ביחד לאבות הקדוש ברוך הוא 40 שנה, לא יותר. מה זה? הקצרת ימי עלומיו. הקצרת ימי עלומיו. בית המקדש נפטר בקיצור ימים ושנים. זה לא נורמלי מה שקרה פה. צריך להביע כלפי שמיה משהו של אכפתיות. משהו שאני יודע, זה לא מצב נורמטיבי, זה כך קרה, וזה קשור גם אלינו, ואנחנו מתאבלים על זה. ואז נוצר לבן אדם שייכות רוחנית עם בית המקדש. הוא יקבל הזמנה. אני לא יודע אם זה יהיה הזמנת כבוד, או שזה יהיה הזמנה, תאמינו לי, הזמנה הכי דלה, הכי הכי בסוף היציע שם בבית המקדש, הכי הכי רחוק. אין מילים לבטא כמה שזה שווה. אתה צריך צריך להיכנס להשתתפות רגשית מסביב לבית המקדש. זה הימים הקרובים. להרבות בתוירו, להרבות במצוות, להרבות בדברים שהם מביאים את בית המקדש, חשיבות של תורה, הערכה, שהלב יהיה מסור לקדוש ברוך הוא. דוד המלך מצווה את שלמה, בונה בית המקדש, מה הוא אומר לו? דע את אלוקי אביך ועובדהו, כי כל לבבות דורש השם, וכל עצר מחשבות הוא מבין. מוינה, זה לא מספיק לבנות את בית המקדש בידיים וברגליים. יש כסף, זהב, נחושת, אבל מה? הכל! כי כל לבבות דורש השם. תיקח את העניין עם לב, תיקח את העניין עם אכפתיות. מביאים כולם את החז"ל. מתי ישראל יראו סימן ברכה? כשהם יבקשו את הקדוש ברוך הוא כמלך. יבקשו את בית המקדש, יבקשו את מלכות בית דוד. לבקש, לרצות, לחשוף לזה, להתאבל על זה. ובעזרת השם אנחנו מקווים כמה שיותר מהיום, יחד עם כל בית ישראל, לראות בשמחה המיוחלת, איך שהקדוש ברוך הוא מחזיר את העטרה ליושנה, בונה חזרה את בית המקדש
התקווה של הדורות, הכיסופים של הדורות. היד! וכמה אנחנו נהיה שותפים בזה? היום מישהו סיפר לי, שאמר הרב צדקה, שכשהגיע ביסמי קדוש, כולנו נפתח מתחת לספסלים, פחד פחדים, בושה וחרפה. הוא אומר, שאמרו את זה עשר ביסמי, אמר, למה? שמרנו שבת, אכלנו כשרות, השתדלנו מה שאפשר, למה שנברח? יש גם בעיות, אבל אנחנו בעסק, מה ברוש? כולנו בעסק. השם מזכה אותנו שנזכה שהעסק הזה יצליח, ובמהרה בימינו בעלי בית המקדש, ונזכה לשמוח כולנו ביחד, במהרה בימינו אמן ואמן. יישר כוח. מה נשמע? מה שלומך? הכל בסדר?